כואב לי הלב. למה הקמפיין שלכם לא מביא לקוחות, וזה אמת שאף אחד כמעט לא מדבר עליה, וזה מוביל את העצבים. שילמתם אלפי שקלים על קמפיין מאומן, קיבלתם לידים וסגרתם כמעט כלום. זה מה שקורה לרוב בעלי עסקים בישראל שהולכים ומחפשים פתרונות בקמפיינים מאומנים. האינסטינקט הראשון של כולם אומר, הקמפיינר שלי גרוע, אני אחליף קמפיינר, או הלידים פח, הוא לא צריך להביא לי לידים, לא טובים. אבל צריך להבין שהבעיה בכלל לא שם. הבעיה בכיוון אחר לגמרי. יש שם ציפייה הזויה, שמישהו יראה מודעה שלכם כשהוא יושב בשירותים, מחרבן וגולל בפייסבוק, או נוסע בפקק, או לא יודע, במשהו כזה להשאיר פרטים, ולמחרת בבוקר תתקשרו אליו, והוא מיד יגיד לכם, בטח, אני סוגר איתכם עסקה של אלפי שקלים, אני גם סומך עליכם, וואו, חיכיתי לכם כל חיי, זה פשוט לא קורה ככה. להתעורר. עכשיו, זה לא בגלל הקמפיינר, וזה לא בגלל התקציב, וזה לא בגלל הכותרת של המודעה, או הקריאיטיב, או הסרטון, וזה לא קשור אליכם בכלל. הבעיה היא מבנית, היא בהבנה. אין סיכוי שמישהו יסגור איתכם, זה יש סיכוי קלוש, בסדר? אני לא אגיד אין סיכוי, כי תמיד יש דברים, יש יוצא דופן. הסיכוי קלוש מאוד שמישהו ראה מודעה שלכם בשירותים שהוא מחרבן, ולמחרת יסגור איתכם עסקה. מה כן, בסדר? מה כן עושים? בונים מסע לקוח ארוך. עכשיו, לרוב האנשים זה לא מתאים, כי זה לוקח הרבה זמן, כי זה גוזל הרבה כסף, כי זה דורש ידע בכל מיני תחומים, או מישהו שיש לו ידע בכל מיני תחומים, שיודע לחבר את כל הקצוות, וזה עולה הרבה כסף. לרוב האנשים זה לא נכון. אז לפני שאתם רצים לעשות קמפיין ממומן, אתם חייבים לחשוב ולהבין את זה, כי אחרת אני רואה כל הזמן אנשים עושים את אותה טעות, וזה מטריף לי את המוח. זה לא, הציפייה הזאת שזה יקרה היא לא ריאלית. עכשיו, אפשר להשקיע כסף בעוד הרבה דברים אחרים, ובכלל להבין אם אני בכלל בנוי לקמפיין ממומן ברמת האישיות והנפש שלי. ברמת האם אני מסוגל להתקשר לאנשים, ולעשות ביום השני פולאפ לזה שלא ענה קודם, וזה שביקש שאני אחזור אליו. זה לא יכול לקרות. עכשיו, אז לפני שעושים קמפיין, דיברתי על זה במלא סרטונים, וכל פעם, כאילו כנראה זה לא מגיע למספיק אנשים, לא יכול לקרות שבמודעה אחת בן אדם ימיר ויהפוך להיות לקוח שלך, או שלך, יש רצף פסיכולוגי שבן אדם צריך לעבור, והרצף הזה הוא רצף שלפעמים לוקח הרבה מאוד זמן. אם תשאלו אנשים שעושים קמפיינים ותשאלו אותם ליחסי המרה, רובם יגידו לכם בין 0 ל-15%, אבל אף אחד לא מודד את הלונג רן, את מה קורה אחרי חצי שנה ושנה, ומי שיעשה עבודה במשך תקופה ארוכה, יגלה היחס המרה שלו הרבה יותר גבוה. עכשיו, מה קורה? אנשים פריירים, בעלי עסקים פריירים, מעלים את המודעות לאנשים אחרים, מתקפלים אחרי חודש, חודשיים, 3, לא שומרים על קשר עם לקוחות עבר, או לא שומרים על קשר עם לקוחות עם לידים חדשים, ובא מישהו קריש גדול ושמן, שיודע את העבודה, וכותב את הפירות אחרי 3, 4, 5 חודשים, שבן אדם במודעות, הרי שאתם עושים קמפיין ומישהו מתחיל לראות, כאילו מי שזה מעניין אותו, פתאום מתחיל לראות עוד מודעות. עכשיו, מי שיותר קריש וחזק ומתמיד לאורך יותר זמן ועושה את השיווק שלו יותר טוב, ינצח. מה קורה? בעלי עסקים קטנים מרימים מודעות, מישהו גדול בא, גוזר את כל הקופון. עכשיו, איך אני יכול להוכיח לכם שזה נכון? אם יש לכם לידים מהעבר, לכו אליהם, תתקשרו אליהם. אחד, אתם תופתעו לגלות שהם סגרו עם מישהו אחר. ואם הם לא סגרו עם מישהו אחר ונכנסתם להם פה למוח, לתודעה, יש סיכוי גדול שבפולאפ הזה אתם תסגרו אפילו עסקאות ותודו לי. אז תעשו לעצמכם טובה, תכבדו את עצמכם, אל תלכו לפתרון של לידים רק בגלל שיש איזו מצוקה של תזרים או מצוקה נפשית שאני לא מצליח לייצר עבודה ולא יודע מה לעשות, אז אני הולך וזורק כמה אלפי שקלים לחודשיים 3 קמפיינר שחבל על הזמן. אי אפשר לבוא בגישה הזאת. נדבר על זה בסרטונים אחרים, כי כבר מאוחר והגזמתי פה בסרטון. ואם שרדתם עד עכשיו, כל הכבוד, שימו עוקב או לייק או משהו, זה ים בזמן, 4 דקות במונחי סושיאל, אלוהים ישמור, ביי.